בוקר טוב, שמי אבירם צוק, אני מנהל אזור גליל מזרחי ורמת הגולן בקרן קיימת לישראל, וברוכים הבאים לפאמפטרק וסינגל יער צהל וכרמיאל, שנבנה במשותף על ידי קרן קיימת לישראל ועיריית כרמיאל, לרווחת תושבי כרמיאל ותושבי האזור בכלל. הפארק הזה שנקרא פארק אלון היה במשך הרבה שנים די מוזנח ולא כל כך בשימוש, ולאחרונה עיריית כרמיאל בנתה פה כפר סטודנטים של עמותת איילים, ובנוסף לזה פיתחנו את הפאמפטרק הזה שבהמשכו יהיה סינגל שנכנס לתוך יער צהל ואורכו כ-5 קילומטר, שנבנה על ידי חברת עזרים. כל השילוב הזה ביחד אמור להחזיר חיים למקום הזה, לשמש גם את תושבי השכונות פה וגם את תושבי האזור. ליד הפאמפטרק הקמנו פינת פיקניק עם שולחנות וספסלי ישיבה עם אפשרות לעשות מנגל, זאת אומרת גם תושבים שהם לא רוכבי אופניים יוכלו לבוא לפה וליהנות מהפינה המשודרגת הזאת, והורים שהילדים שלהם יבואו להתאמן פה בפאמפטרק או בסינגל יוכלו לחכות להם ליד שולחן מתחת לעצי החורש היפים שישנם פה. בהמשך הסינגל הוא סינגל אמנם לא ארוך, אבל הוא סינגל אמיתי בתוך יער יפהפה, מאוד מגוון. בחורף יש פה מרבדי פריחה מדהימים של רקפות ופריחה אחרת. הסינגל הזה הוא חלק מרשת של שבילי אופניים שישנם בכרמיאל. יש שביל סובב כרמיאל, ויש כרגע כוונה לפתח שביל שהוא חוצה את כל הפארקים בכרמיאל וגם מגיע לפה. וגם בסופו של דבר יהיה חיבור מהסינגל הזה שנמצא פה ביער צהל דרך נחל שזור לכיוון גוש משגב, שגם שם יש לא מעט שבילי אופניים וקבוצות אופניים רבות שרוכבות שם, ובסופו של דבר תיווצר פה איזושהי מערכת של שבילים שהם חלקם מקומיים קצרים, אבל הם גם מחוברים לרשת של שבילים רחבה יותר, שאנשים יוכלו לצאת ממשגב, לרכב דרך נחל שזור ולהגיע